אחד הזיכרונות המוקדמים שלי במטבח הוא של אמי מכינה עוגת פירורים עם ריבת תות. הייתי כמעט בת 3, מוקסמת מתנועות הידיים והמריחה של הריבה. עם השנים שחזרתי אותה שוב, דייקתי את המרקם והכנתי קונפיטורת תות ביתית. זו הגרסה שלי לעוגה הכי מנחמת לחורף הקרוב. נתחיל בהכנת הקונפיטורה. נכניס לסיר 500 גרם תותים, אני השתמשתי בקפואים כי אין כרגע טריים. 250 גרם סוכר, ובערך כף גרידת לימון. שימו לב, אין בקונפיטורה מים, וזו הסיבה שאנחנו מבשלים בחום בינוני נמוך, בכדי שהתותים ישחררו את הנוזלים שלהם לתוך הסיר. ברגע שהקונפיטורה מגיעה לביעבוע עדין, אתם תראו שנוצר קצף מעל. הסירו בעדינות ותמשיכו לבשל עוד 20 דקות על חום בינוני נמוך. נוסיף מיץ מחצי לימון ונבשל עוד 10 דקות. נערבב כף וחצי קורנפלור עם 3 כפיות מים עד למרקם חלק. נוסיף לסיר תוך כדי ערבוב מתמיד עד שהקונפיטורה מסמיכה. שימו לב, זה המרקם שאנחנו רוצים להגיע אליו. נוריד מהאש ונקרר לגמרי. נעבור להכנת הבצק. נכניס לקערה 3 כוסות קמח, 3/4 כוס שקדים טחונים, כוס סוכר ו300 גרם חמאה קרה חתוכה. רבע כפית מלח, כף גרידת לימון וכף תמצית וניל. נפורר את החמאה בעזרת מכשיר ייעודי, אל תשאלו אותי איך קוראים לו, כי לא מצאתי את השם שלו בשום מקום. התפקיד שלו הוא בעצם לחתוך את החמאה לחתיכות קטנות ולהטמיע אותה בתוך הקמח. אפשר גם בידיים, ואל תגלו, גם בעזרת מעבד מזון בפולסים. פורו את הבצק עד שמתקבל מרקם של קוסקוס עבה. מדובר בפירורים לא אחידים, וזה כל היופי כאן. נעביר חצי מהפירורים לתבנית. נצמיד לשכבה אחידה, כמה שניתן, אפשר בעזרת כוס מידה או בעזרת הידיים. נמזוג מעל הבצק את הקונפיטורה שכבר התקררה, ונמרח אחיד ככל שניתן. נפזר מעל את יתרת הפירורים. נוסיף שליש כוס שקדים פרוסים ונערבב קלות. נאפה בתנור שחומה מראש ל-175 מעלות טורבו 35 עד 45 דקות עד שהעוגה זהובה. נפזר אבקת סוכר ונצנן לגמרי לפני החיתוך. זו העוגה הכי טעימה ומנחמת שתכינו. כל פעם שאני הופעה אותה הריח מחזיר אותי לילדה הקטנה היא על הדלפק ליד אמא. והיום זו אני, ממשיכה את אותה המתיקות, עוגה נמוכה, מתוקה, בדיוק במידה, כזו שרק תואמים חתיכה וממשיכים ליישר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מן המזונות. תהנו חברים, תכינו וספרו לי איך יצא.